יש לכם מקומות לטבריה בין התאריכים 24 ל-28. קחו בחשבון שזה חג של המגזר, וזה אומר שהרבה מהמגזר יהיו במלון בתאריך הזה. למה אומרים את זה? יש אנשים שחשוב להם לדעת, אנחנו תמיד יודעים שיש חג כזה או אחר. כן, שמעתם נכון, נראה שזה כבר הפך לטרנד. מזהירים את היהודים מפני הערבים שנעים בחמויות. הפעם מדובר במלונות באילת ובטבריה, בסוף השבוע שבין יום כיפור לסוכות, שבו חל חג הקורבן. גם במלון אסטרל באילת ערכו להודיע, שימו לב, יש גם אורחים מהמגזר. רציתי לבדוק אם יש לכם מקום, חשבתי על מלון נירוונה באילת. למתי בבקשה? לסוף שבוע שאחרי יום כיפור, 24 אני חושבת. 24 לחודש, את יודעת שזה חג של המגזר. לא, מה זה אומר? יש להם חג. כל העיר תהיה מלאה כאילו במגזר. עיד אלאדחה. זה החג של הבדודים. יש להם חג, ואנחנו חייבים רק לעדכן לגבי זה, זה הכל. כי מי שלא מתאים לו ולא רוצה, את יודעת. בכל אילת, כאילו, לא רק אצלנו, את יודעת. ויש להם חג בכללי, הם מגיעים לאילת. על ראש השנה היהודי כנראה שלא מודיעים לאורחים מהמגזר הערבי, אבל על חג מוסלמי דווקא כן מבשרים לקהל היהודי. כי בחשבון שזה חג של הדת המוסלמית, שתדעי. מה זה אומר? זה אומר שיש כנראה הרבה אנשים מהדת הערבית שמגיעים למלון, כי זה בחשבון. אנחנו פשוט מודיעים על כך לאנשים, שיודעת. למה? אני מודיעה על כך, כי יש אנשים שזה מפריע להם. משיחות שנעשו פה, זה מקובל עלייך מצוין. זה מפתיע, בחיים לא שמעתי הודעה כזאת, בגלל זה כזה זה היה לי מוזר. זה לתוך ההגינות, אחר כך אנשים אומרים שלא אמרנו. בתי המלון דוגלים בהגינות וגם את האפליה מציגים בנימוס. במלון אסטרל וילאג' באילת למשל, מתנים מתן שירות לאנשים בני פחות מ-21 בכך שיש להם תעודת חוגר. מה שאומר שערבים בני 18 עד 21 שלא משרתים בצהל, לא יכולים לשהות במלון. זה לא אפליה? זה לא אפליה. יהודים יכולים ואני לא יכול? חייל, זה הוא חייל. יש לו, אתה יודע. כן, חייל יש לו אחריות. הבן אדם ששם את המדים, יש לו אחריות. ערבי בן 18 אין לו אחריות. לא משנה, גם יהודי בא ב-18, אין לו חוגר, אנחנו לא מקבלים. במוקדי השירות במלונות הסבירו לנו שהסיבה לכך היא תלונות של המבקרים. גם הנופשים עצמם לא חוסכים בביקורת ומזהירים את חבריהם בתגובות שהם מפרסמים באינטרנט. למשל במלון ליאונרדו בטבריה כתבה אחת האורחות: המלון טוב למשפחות אבל מפוצץ בערבים. במלון קלאב הוטל אילת אחד האורחים כתב: המלון מפוצץ בערבים ומלוכלך. יש שם בלגן, נרגילות, סיגריות, מסריח. הקלאב הוא כפר ערבי. מרשת קלאב הוטל מסרו לנו בתגובה כי התשובה שניתנה היא נגד מדיניות קלאב הוטל, ומי שאמר את האמירה יושעה באופן מיידי עד לבירור. הרשת מארחת בכל זמן את כל בני העדות והמגזרים בישראל. מרשת קראון פלאזה מסרו שהרשת מקדמת בברכה כל אורח באשר הוא בבתי המלון בישראל ובמאות הפזורים בעולם. יש להניח שבתי המלון נוהגים כך כי הם קשובים לרכשים ברשתות החברתיות ולאורחים שלהם שהשכנים פשוט לא נעמו להם. אבל כך או כך, זה שוב מלמד אותנו עוד פרק על הגזענות שבחברה הישראלית.